תוכלי ליהנות במשחק. אבל האם זה שאת מפחדת שם של החמות, האם זה הרס לך את המשחק, או שזה אפילו שדרג לך את המשחק, העלה לך את רמת הקושי? עכשיו שאני מתייחסת לחיים כמשחק, אז אני מבינה... בתת מודע, מתייחסת כמשחק. תכלס, זה ש... בוא נעשה לך את ההיפוך. את לא רוצה שם של החמות, את מאוד מפחדת מזה. את מצליחה להירדם בלילות, את מצליחה לעבוד בבוקר. סימן שאת לא באמת מפחדת, סימן שאת עצמך, סימן שאת עצמך חושב יותר, לא, אז הוא ימות, מה, בגלל זה אני לא אוכל, בגלל זה אני אפתר. אם זה באמת היה מטריד אותך, אז לא היית נרדמת בלילה. אם את נרדמת בלילה, סימן שבתוכך את חושבת שזה משחק. אני אומרת, טוב, נו, בכל מקרה ימות, היום שישבות קודם. מטריד, אבל לא כזה מטריד. זאת אומרת, זה ההוכחה שאת עצמך חושבת שזה משחק. נכון או לא נכון? אם משהו באמת מטריד אותך, זאת אומרת, תקשיב, הלך לי התיאבון, אני לא יכולה לעשות כלום, לא יכולה להתרכז בשום דבר, לא מסוגלת, כי זה רציני. אבל אם אנחנו רואים שאת עדיין אוכלת ושותה ומדברת, ואפילו יש לך כוח ללכת מפה לשם, אז לא, זה... עכשיו, אלא מה? שזה נושא כאילו מגוון לך, את אומרת, טוב, הנה, שזה משהו שאני לא רוצה אותו. שזה מטומש, הוא כבר בן 80. לא, ואני מפחדת לחשוב על זה שהוא ימות. הוא כבר בן 80, מה אני מפחדת לחשוב על זה שהוא ימות? עכשיו, אלא מה? שאת יוצרת לעצמך את המשחק עכשיו, ואת יוצרת את המשחק גם מה יקרה אחרי שהוא ימות. ככה כך יהיה יותר דרמה, והתבקי יותר, ואיך, למה מתת, ויבואו אנשים לנחם אותך, ותתנחמי, וזה דרכו של עולם, ותגידי, לא, אני אהבתי אותו, אני לא רוצה. בזכות זה יש משחק. כן, זה יהיה טוב, מת, נו, מה זה משנה? יאללה, אז בשביל מה אני חיה? מה המשמעות? מה אני עושה פה? לא. מה את מבינה? אני מבינה שזה כמו איזה טיפול שורש. אתה מנסה לעקור את שורש ה... מי מנסה לעקור? אני מנסה לעקור? לא. אוקיי, אני לא עוקר שום דבר. אני נוטע עצים, אני נוטע עצים. אבל... אנחנו מתעסקים בנטיעות, נטיעות עצים. כן, אוקיי. צורת המחשבה הזו... אוקיי. של גישה... חושבת שזה צורת מחשבה? יש משהו שאמרתי שהוא לא אמיתי? אפשר להגיד שזה צורת מחשבה, אבל ברמה עובדתית אמרתי משהו לא אמיתי? יש משהו אחד שאמרתי לא נכון? יש לו צורת מחשבה. לא, אמרתי את האמת, איך שמשי אמרתי סידם ככה וגמרי, גם זה האמת, לא שיקרת בשום דבר. כי צורת מחשבה זה כאילו... טוב, זה צורת מחשבה. אבל זה הרבה מאוד לא צורת מחשבה, זה באמת ככה. לא, אבל אתה קודם דיברת על... אני פותח את המגוון. אוקיי. אז אתה מראה לנו במגוון את הצבע הכחול, טורקי, זה, יש גם כזה וגם כזה. כל הסקאלה. כל הסקאלה. כל התפריט, כל האופציות. אוקיי. אז באופציה הזאת, שהיא אמיתית, שהיא עובדתית, אם אני מתייחס רגע לפחד, לכאב, אז זה זה. אבל ברגע שעזבת לי, אז הוא עבר. הוא היה נוכח דקה. הוא נגמר. מה נגמר? הפחד למעלה. אוקיי. הפחד, זה לא שהוא לא ימות. אותו פחד נגמר. אבל אם הוא ייגמר לגמרי, אז לא יהיה לך משחק. אז לא יהיה לך משחק. הוא אין לך תלחץ אלינו. מה שאני מנסה לומר, ככל שיש לך יותר פרספקטיבות, ככה החיים הופכים להיות יותר מעניינים. עכשיו, בוא נעשה את ההיפוך. ואת ההיפוך של ההיפוך. מה זאת אומרת ההיפוך? מה זה ההיפוך של ההיפוך? בוא נסביר למה ככל שיש לך פרספקטיבות החיים נהיים יותר קשים, ואחר כך נסביר ככל שיש לך יותר פרספקטיבות, למה זה שהחיים שלך נהיים יותר קשים, מזה שיש לך יותר פרספקטיבות, למה זה גרום לכך זה יהיה משחק יותר טוב. כן, נו, אז בוא נחשוב. אז מה אמרנו? מצד אחד, ככל שיש לך יותר נקודות מבט, אז אתה יכול יותר להתחבר, יותר לזרום, יותר משחק, יותר ליהנות, אתה מצליח, אתה דרך אגב זה סוג של הרמוניה. מצד שני, אבל יש לך, אם יש לך יותר אפשרות, זה כמו בתפריט, אתה לא יודע מה לקרות, אתה סובל ולתבר. מצד שני, אתה כבר מקבל סחר חורת. כן, גם אופן. אתה לא יודע, את יום ראשון אתה אומר, טוב, זה בסדר לחיות, יום שני, לא, אתה צריך למות, יום שני את זה. אתה לא יודע כבר. עכשיו, דוגמה, נגיד, אבא שלו הולך למות, דוגמה. אז היא שובלת, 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 שובלת. אז פתאום באה המחשבה אומרת, טוב, מה אכפת לך שהוא ימות? טוב, מה אכפת לי שהוא ימות? אז אחרי יומיים, לא, רגע, אני לא רוצה שהוא ימות. טוב, שלא ימות. רגע, אחרי יומיים, טוב, מה אכפת לך שהוא ימות? אז חלס, תחליט. טוב, שימות. אני לא רוצה שימות.
זה משנה לי, או לא משנה לי, מה אני לא יכולה, גם חשוב לי, גם לא חשוב לי, אי אפשר ככה, זה כבר לא, זה כבר לא כיף. נגיד שאתה נמצא במשחק כדורגל, ואתה מזדהה עם הקבוצה הזאת, לא, אני רוצה שזה תנצח, לא, אני רוצה שזה תנצח, אתה כבר לא נהנה מהמשחק, תקשיב, הוא, עכשיו מצד שני, אתה שרגית נהנה יותר מהמשחק, כי הוא שמזדהה רק עם קבוצה אחת, הוא שמזדהה רק עם קבוצה אחת, אז הוא פחות נהנה, למה הוא פחות נהנה? הוא כל כך מפחד, אולי הם לא נצחו, אולי הם לא נצחו, אולי הם לא נצחו, אולי הם לא נצחו, זאת אומרת, אני מבחינתי ששניהם נצחו, אני מבחינתי אם יש שניהם נצחו, אבל מצד שני, זה גם דופק לך את המשחק, זאת אומרת, יהיה לי לא יכול, אני פעם אחת כל הזמן, וזה גם לא כבקשתך, כי זה מתחלף, יכול להיות שבדיוק כשהם מפסידים, אתה תרצה שהם נצחו, אז אתה אומר, רגע, אני כבר לא יכול, הוא לפחות חצי משחק נהנה, אני גם עכשיו גם זה לא נהנה. מצד שני, זה הופך למשחק לעוד יותר מעניין. זאת אומרת, עכשיו זה משחק עוד יותר מורכב. מה הבנת? מה את הבנת? בקשר למשחק. מה שבא לך. מה את לוקחת לעצמך פרקטית מה שדיברנו? יש את כל האפשרויות. ומצד אחד, אם אני משתמש, ככל שיש לי יותר אפשרויות, אז יותר יש לי... יותר מעניין, יותר נקודות חיבור. כן, גם אני יכולה יותר להפעיל ספרים. הרבה סקלים, שאתה יכול לפעמים משתמש במפתח שוודי, לפעמים בצוות, כי כל סיטואציה מתאימה לפי מה שאתה בוחר. או שאתה יכול ליהנות, אתה יכול לא ליהנות, אתה יכול ליהנות מזה שאתה לא נהנה. ואתה גם יכול לסבול מזה שאתה נהנה. ולסבול. זאת אומרת, כמה רע לי שאני נהנה מזה. אם רק לא הייתי נהנה מזה, הייתי חופשי. כן. זה הפוך, הפוך. מה את אומרת? את הבנת? מה לקחת לעצמך? את. אתה גם בנושא של השעשוע. קודם כל השתעשעתי. אוקיי. אני טיפה לרק חברתי לחלק האחרון של המורכבות בזה שיש, איפה זה בעייתי שיש הרבה אופציות. למה זאת אומרת לא התחברת? למה לא התחברת? כי נראה לי שבן אדם שיש לו הרבה פרספקטיבות ואופציות, אז הוא גם יודע לשחק איתם נכון, הוא יודע שזה משחק. למה? יש פה שני דברים. אחד, יש לו הרבה פרספקטיבות, שתיים, שהוא יודע איך להשתמש בהם. זה לא קשור, זה לא מחויב. כי אם יש לו הרבה פרספקטיבות, רק בגלל שהוא מבולבל... לא, לא מבולבל. בואי נניח שאת הופכת להיות אלוהים, את רואה את כל הפרספקטיבות. לפי מה תחליט? אני יודעת איזה קשה זה להחליט. למה שחייבים להחליט? בסוף צריך להחליט, לא? יש לך רצון, שאומר לך להתפטר או לא להתפטר. אז צריך להחליט, ואתה לא יודע מסוגל לקבל החלטה. זה רפלויין... הפרספקטיבות, כמו שאני מבינה אותן, בתוך הדוגמה שאני יכולה לקחת לחיים שלי, זה כן בהתאמה לנסיבות. זה לא שהקבוצה היא מפסידה, ואז אני בדיוק החלטתי להריץ את הקבוצה. אבל אז זה אומר שאין לך מספיק פרספקטיבות. יש פרספקטיבה שגורמת לך לאהוב את זה שרע לך, יש פרספקטיבה שגורמת לך לשנוא את זה שרע לך, יש פרספקטיבה שאומרת לך זה טוב, יש פרספקטיבה של אותו דבר שאתה חושב שזה טוב, אומרת לך לא, זה רע בכלל. כן. זה לא בדיוק, זה לא כבקשתך. הנושא הוא פשוט. יש, אוקיי, יש לי את כל הפרספקטיבה, כל פעם אני אקח את מה שמתאים לי. אוקיי, אבל הקטע הוא שלפעמים יותר מדי דברים מתאימים לך, ולפעמים מתאימים לך שני דברים הפוכים. מהצד שאתה רוצה לנוח, אתה שונא את זה שאתה עובד, מהצד שאתה רוצה לעבוד, אתה שונא את זה שאתה לא נח יותר. כאילו ששניהם, על אותו דבר אתה רואה את ההיפוך. זאת אומרת, אתה גם חושב שזה טוב, ואת, אותו דבר אתה חושב שהוא טוב, ואותו דבר אתה חושב שהוא רע. נתת פה אופציה לא, אני לא אהיה. אני נותן לך את הסוף. יכול להיות, זה לא נורא. יש אפשרות יותר משוכללת מזה. סאצ'ז. או בן אדם שיש לו מעט מאוד אופציות, או בן אדם שהוא יודע לשחק בין האופציות. בן אדם שאם אבא שלי ימות, אוי ואבוי. או מצד שני, אני יכולה לשחק בין האופציות, אבל אז אני מבולבלת. או אני לא מבולבלת, אני רואה שגם זה נכון וגם זה נכון, גם זה לא נכון וגם זה לא. שנייה. בוא נניח ש... ולמה אני לא רוצה שאבא שלי ימות? מה הוא בעצם אומר? אני לא רוצה את הצורה שאומרת X מת. יש אינסוף צורות, אתה אומר, זה מת, לא רוצה את הצורה הזאת. עכשיו יש שלוש אפשרויות, או להגיד שזה טוב הצורה הזאת שהוא מת, או להגיד שזה רע הצורה הזאת שהוא מת, או להגיד שזה לא משנה. רוב האנשים נמצאים על זה רע.
רע, אתה רואה אותו מת, זה רע. עכשיו, אם יש לך את ההיפוך של זה טוב, או יש לך את ההיפוך של זה לא משנה, יש לך יותר אופציות, אתה יכול יותר להתחבר לכל מיני סיטואציות, אבל מצד שני, לפעמים, אם אתה חושב שזה טוב שהוא ימות, אז רע לך מזה שהוא חי, לדוגמה. ואם אתה חושב ש... כאן אתה נתת את האפשרות אחת, משהו, אם אני חושבת, אתה לוקח את הבן אדם שיש לו כמה אופציות, ואתה אומר, אם הוא נמצא כרגע במוד הזה, אז, אז ההיפוך של זה הוא בעיה. אני מסתכלת על בן אדם שיש לו, הוא רואה שזה טוב, הוא רואה שזה רע, הוא רואה שזה לא משנה. אז יש לו את כל אפשרות הראייה. זה על כאן, נכון. זה מאוד מורכב ו... אבל לא תמיד, אבל לא תמיד, אבל לא תמיד זה מסתנכרן. תראי, יש לך, אתה חושב שזה טוב, חושב שזה רע, חושב שזה לא משנה. אבל לא תמיד, ועכשיו יש משהו, דוגמה, לשתות את המיץ הזה, זה טוב, רע או לא משנה. נגיד שזה טוב, רע ולא משנה. עכשיו, מהצד שזה לא משנה, לא אכפת לי שאני לא שותה אותו. מהצד שזה רע לשתות אותו, אני שמח שאני לא שותה אותו. מהצד שזה טוב לשתות אותו, אני עצוב שאני לא שותה אותו. זאת אומרת, זה גם, האופציות האלה גם נתנו לי להכיל בזה שאני לא שותה אותו, אבל גם גורם לי, בגלל שיש לי את כל האופציות, זה גם סובל. אבל זה כמו לשאול לפי מה לקבל החלטה. זהו. אז מצד אחד, זה ממש קשה לקבל החלטה, מה זה בקשה? זה בלתי אפשרי. אני לא יודע מה לעשות, הכל שווה. מצד שני, זה הכי קל, כי זה שווה. זרוק קובי, מה שיצא, אתה עושה. זה הכי קל. ומצד עוד, וזה עוד יותר קל, כי אתה גם לא צריך להחליט. בסופו של דבר זה קורה מעצמו בכלל. כי כל בן אדם ימוד פשוט, הוא גם חובר את הדברים האלה. הוא גם תסכולים האלה, כי לגבי המיץ הוא אומר, חייבים, המיץ הזה זה הדבר הכי טוב, אבל לגבי זה אחר כך שקועת לו בטן, שהוא שמין, אז הוא אומר, וואי, זה הכי רע. אז זה פשוט בדברים שונים, הוא לא חווה את זה בבת אחת, הוא חווה את זה ברצף. אבל רוב האנשים לא מצליחים למצוא את הטוב שיש ברע. יש, הוא לא מסוגל למצוא מה טוב בזה שרע לו. עכשיו, אבל אם אתה מצליח להגיע למצב שהכל שווה בעיניך, הכל, אתה יודע מה טוב וזה שרע, ומה רע וזה שרע, ומה רע וזה שטוב, ומה טוב וזה שטוב, ולמה שניהם טובים ולמה שניהם רעים, יש לך את כל הצורות כל הזמן, אז זה גם שיא הפריבילגיה, כי אתה תמיד מחובר להכל, כי אתה תמיד, יש לך תמיד נקודת חיבור לכל דבר, וזה גם שיא הצרה, כי אתה תמיד רחוק מההיפוך, כי לא משנה מה קורה, יש לך גם נקודת המבט שאומרת, אבל זה לא מספיק טוב. אם אתה יודע... נגיד שיש לבן אדם נקודת, יש לו נקודת מבט שהוא יודע מה טוב בכל דבר. זה הכי טוב. מצד אחד, למה? כי כל דבר שקורה הוא יודע מה טוב בו. מצד שני, זה הכי רע. כי כל דבר שקורה הוא יודע מה טוב בדבר השני. הדבר השני שקורה. בן אדם יודע מה טוב בכל דבר. נגיד, זאת אומרת שהוא יודע מה טוב להיות חולה, נכון? אז אם הוא חולה, יש לו פריבילגיה. אתה מדבר על מישהו שהוא לא יודע מה טוב להיות ברגע הזה. כי ברגע ש... מה זה על כל דבר הוא טוב? מה שקרה כרגע, החלטתי לשתות את השתייה.